שלום חברים, ברוכים באים לעוד סרטון של ערוץ פאנוף מדיה. הפעם אני רוצה לעשות סקירת תקליט. לפני שנתחיל אני רוצה להזכיר לכם שלפאנוף מדיה יש עמוד פייסבוק, בלוג וגם חשבון אינסטגרם. תוכלו לראות את כל הכישורים בתיאור של הסרטון. אם אתם אוהבים סרטים, סדרות, מוזיקה או ציוד קולנוע ביתי, תוכלו למצוא שם סקירות, המלצות וחדשות. כך שאני מזמין אתכם לעקוב ואשמח לראות אתכם שם. אז היום אני רוצה לדבר אתכם על תקליט של קאז הוקינס. לאחרונה אני עושה פרויקט של זמרות שכדאי להכיר, ששם אני מדבר על זמרות פחות מוכרות שאני לא הכרתי עד לפני שנה והכרתי בעזרת שירותי הזרמת מוזיקה, בעיקר ספוטיפיי. מה שאני עושה שם בכל פעם, אני בוחר זמרת שאהבתי, אני בוחר אלבום שלה וסוקר את האלבום. באחד החלקים דיברתי על קאז הוקינס, זמרת עם קול פשוט מטורף ומוזיקה מעולה וסיפור חיים נורא נורא קשה. אם מעניין אתכם תוכלו לראות את הכתבה המלאה שלי בקישור שיופיע בתיאור של הסרטון. פחות ניכנס לזה, יותר נדבר על מוזיקה. מאוד התאכזבתי לראות שאין אפשרות לרכוש מוזיקה של קאז הוקינס באמזון. אין שם לא CDs ולא תקליטים שלה, רק מוזיקה דיגיטלית. וכשכבר חשבתי לוותר, גיליתי שבאתר הרשמי של קאז כן אפשר להזמין, וזה גם נשלח לארץ. המשלוח טיפונת יקר ביחס לאמזון, אבל נורא רציתי אז כן רכשתי. אפשר לקנות שם את ה-CD שלה, יש לה שניים לדעתי, או את התקליט, והתקליט הוא אוסף. אני מאוד מאוד רציתי את האלבום שאני דיברתי עליו בכתבה שלי, שזה Feeling Good, אבל לא רציתי לקנות CD, אז החלטתי ללכת על האוסף. עכשיו, הדבר המגניב הוא שמכיוון שקונים את זה מהאתר הרשמי של האומנית, במקרה זה קאז, אפשר לבקש לקבל את זה חתום. ולכן מה שקיבלתי כאן זה תקליט עם הקדשה, שזה סופר מגניב. אז אתם רואים כאן, כתוב To Anton, All My Love, קאז. סך הכל די מגניב. אם היא עשתה את זה בעצמה או אחד העוזרים שלה, זה כמובן לא יכול לדעת. אבל, אז בכל מקרה זאת העטיפה של התקליט. מאחור יש לנו את רשימת השירים. העטיפה עצמה היא לא סופר איכותית, מעט דקה. רואים שזה נעשה בקצת self-founding כזה, אבל בסך הכל האיכות היא סבירה, לא מעבר לזה. קצת על בחירת השירים, החלק במוזיקה של קאז שאני הכי אוהב זה קטע בלוז, רוק וגיטרות וכאלה, אבל היא גם מאוד מאוד אוהבת בלדות סנטריתיות כאלה, ובחירת השירים כאן היא נוטה יותר לסגנון הזה, אז מאוד מאוד כיף לשמוע את הקול שלה, יש לה קול אדיר של דיבה ענקית פשוט, ו... לא משנה מה המוזיקה, זה כיף לשמוע, אבל בחירת השירים כאן היא קצת פחות לטעמי. ומה שעוד יותר מוריד את זה, זה שהשיר שלה שאני הכי אוהב, שזה Because You Love Me, שיר מספר 11 כאן, הוא לא בגרסת האלבום שאני כל כך אוהב, אלא בגרסת פסנתר רגועה יותר, שקצת הוציא את העוקץ מהשיר, ואני לא יכול להסתיר את זה שדי התאכזבתי מזה. ועדיין בסך הכל הסאונד הכללי היה טוב. בעיקר הווקל שלה נשמע מעולה, הפרסינג בסך הכל די איכותי, נקי ברמה טובה, לא מושלם אבל נקי טוב. הסאונד של המוזיקה גם הוא לא הכי טוב ששמעתי אי פעם, אבל עדיין בסך הכל תקליט טוב וכיף להשקיע באומן שאוהבים, לתת לו את הכסף ישירות באתר שלו ולא דרך אמזון. זה משהו שנחמד וצריך לבדוק אם יש עוד כאלה. מעבר לתקליט, אז גם קיבלתי כל מיני פיצ'פקס קטנים כאלה שגם הם מקדשות, שזה ממש מגניב. אז יש את זה, שזה פרסומת כנראה לאלבום הבא שלה. וגם כאן יש לנו את ההקדשה. כל מיני קישורים כאלה. זה מגניב. קיבלתי כרטיס ביקור שלה. זה די משעשע. כן. וגלויה. מעין גלויה כזו של קאז, וגם באה אותה ההקדשה. אז סך הכל כאילו מגניב, נותן מגע אישי כזה. התקליט עצמו, התקליט עצמו נראה כך. התקליט עצמו בסך הכל באיכות טובה. אני מזמין אתכם לקרוא את הכתבה המלאה שלי על קאז הוקינס, להכיר אותה קצת, אומנית נפלאה, שמאוד ממליץ להקשיב למוזיקה שלה. ואם תרצו כמוני לרכוש תקליט או CD שלה, אז תוכלו לעשות את זה באתר הרשמי שלה. זהו, עד כאן להפעם. אם אהבתם את הסרטון הזה, אשמח מאוד אם תפרגנו לי בלייק וירשמו לערוץ שלי. ועד הפעם הבאה, להתראות.